זה איגוד ענק, ובמסגרת הכנס של האיגוד הם בוחרים כל שנה, נותנים פרס המדיה, שזה כאילו המקום הראשון בתחום שאני עוסק בו, שזה נקרא תחזית מזג אוויר בטלוויזיה. כן. וזה... שלחנו תחזית אחת, שעשינו את אחד מאחד הימים הגשומים, את יודעת, ואחד הדברים המלאים, לא איזה חצי דקה וקיץ, אין כלום. ושלחנו, תרגמנו, ואחרי כמה זמן התכנסה ועדה בז'נבה, שממש בכנסת זה נשמע דרמטי נורא. נכון. וקיבלנו בשורה שמקום ראשון באירופה, ו... מבחינת איך שנראית התחזית? זהו, האמת היא שהיו תחרויות, בשנת 96 הייתי בתחרות גדולה בעולם, שזה היה 120 תחנות טלוויזיה מ-90 מדינות, ושם זכיתו מקום ראשון בעולם, עוד הייתי אז בערוץ 2. ובאמת זו הייתה תחרות שאורגנה באופן פרטי, והחזאים עצמם בחרו, כאילו המשתתפים עצמם, והיה גם התערבות קצת מבחוץ, וזה היה פרס מאוד יוקרתי ומאוד מרגש, אבל הפעם, בגלל שזה פרס מאוד מקצועי של האיגוד המטאורולוגי האירופאי, אז זה ריגש אותך במיוחד. זה היה יותר עוצמתי, כי זה באמת מאוד מאוד מקצועי, לא מסחרי בכלל, זה אומנם רק אירופה ולא עולם, אבל עדיין, שאלתם איך שפטתם, לפי מה נתתם את הפרס הזה, וחשבתי, גרפיקה, צבע, מסתבר שהם ממש לוקחים את כל הסיפור של הגרפיקה ושמים אותו הצידה. כן. כי את יודעת, יש מדינות שאין להן את הכסף לעשות גרפיקה. בזכות החזאי הנחמד, אתה מתכוון להגיד. הם מסתכלו על כל החבילה, הם מסתכלים על החבילה של התוכן, של מה אתה אומר, של הדרך שבה אתה מציג את הדברים, של השילוב של הכלילות עם המקצועיות, כי זה חזאים, את יודעת, זה מקצוע כבד, מטאורולוגיה. אין פרגון אבל למטאורולוגיה. אתה אומר מקצוע כבד, ואנשים מתייחסים לחזאי כאילו הוא זכה בלוטו, במקצוע שלו, מה אתה עושה? קורה שתי שניות לפני שידור. כן, אבל זה כולם מתמודדים עם זה. את יודעת, הייתי עכשיו בכנס וכולם דיברו על הזמן הקצר מדי שהחזאים מקבלים, למרות שמזג אוויר בעולם הוא יותר מסובך ומורכב וחשוב מזג אוויר בארץ. כולם התלוננו על זה שאנשים לא ממש מבינים מה החזאים עושים. אני אמרת קודם 20 שנה. 20 שנה אני מקבל מאנשים מאוד אינטליגנטים, אתה מקבל נייר, אתה קורא אותו. אי אפשר לשרוד במקצוע 20 שנה ככה. זה מקצוע, מטאורולוגיה מאוד מורכב, מאוד עמוק, אתה משקיע בו המון שעות עבודה, ולקחת את המקצוע המורכב הזה ולהפוך אותו לטלוויזיה, לשפה טלוויזיונית, זה עוד יותר. זו גם עבודה. עכשיו, אני לא יכול להגיד לך שזו עבודה מהבוקר עד הלילה, ועבודה קשה, זו עבודה באמת כיפית. אבל איך אתה מצליח להחזיק בלי להשתעמם 20 שנה? הרי יש 4 עונות בשנה, ולכל עונה יש את המאפיינים שלה, וזה כל שנה חוזר על עצמו. אז אני אגיד לך משהו, בחורף ובעונות מעבר זה מרתק. מרתק כל יום מחדש. בקיץ יש בעיה. משעמי מוות. עכשיו, אנשים רגילים יגידו, אתה עושה בקיץ, אין שום שינוי, ואז אתה מפעיל את הראש הטלוויזיוני. את מי זה כן מעניין בקיץ? את אלה שיוצאים לים, את מיליוני ישראלים שיוצאים לחול, את הגולשים, את אלה שמפחדים ממדוזות, את אלה שיש להם אסמה. אתה מתחיל לחפש את הקהלים שכן מעניין אותם גם בקיץ, ואתה מנסה לעשות טלוויזיה, יותר משהו מטאורולוגיה. ואז באה עכשיו עונת מעבר, הנה עכשיו אנחנו אוקטובר-נובמבר, וזה חודשיים מדהימים עכשיו מזג אוויר, יום קר, יום חם, שרב, גל חום. גל קור, זה, ואני מקווה שהשנה יבוא חורף כמו שצריך, שיהיה... כן, התחזיות אומרות שאולי זה, אולי השנה זה יצליח. אל תאמיני, אם חזאי אומר לי, אז מה, למי אני אאמין? אין תחזיות הטווחים האלה. בקושי 4 ימים... אם לא היית חזאי, מה היית? זו שאלה מורכבת. בטח היה לך איזה חלום. אני רציתי להיות מנכ"ל מלון. מנכ"ל מלון? כן, למדתי אפילו מנהל בתי מלון. באמת? כן. אבל כבר אחרי הצבא הבנתי שנשארת. אחרי הצבא הייתי כמה שנים במלונאות, ופתאום נשארתי בחזרה למטאורולוגיה, כי בצבא גם הייתי מטאורולוג, הייתי חזאי. והייתי מאמן טניס, ואני חושב שהייתי מתגלגל לשמחתי. האמת זה מתאים לך. מה? להיות מנכ"ל של מלון. נכון. יש לך תודעת שירות ויחסים עם אנשים. תודעת שירות, ואני מאוד אוהב לעבוד עם אנשים, אני בן אדם של אנשים מאוד. ומאוד מתאים לי, אבל האמת היא שמלונאות יש לזה המון זוהר, אבל אם את פעם תעבדי במלון, בבק אופיס, זה עבודת פרך, זה שבתות וחגים, ואין משפחה, יש לי הרבה מאוד חברים בתחום. וחברים שלי שרוצים קשרים במלונאות, אני תסדר לי פה, תסדר לי שם. כל האלה שלמדתי איתם בהתחלה, היום הם מנכ"לים של מלונות גדולים בארץ ובעולם. אז... מה החולשה שלך? מה זה חולשה? משהו שהוא העקב אכילס שלך, שוקולד, אלכוהול. טוב, באוכל שוקולד, דברים מתוקים, אבל אני עושה הרבה ספורט ואני שומר על עצמי. אני חושב שהחולשה שלי בגדול זה שאני יותר מדי בן אדם של אנשים, ויותר מדי מאמין באנשים, ויותר מדי אוהב אנשים. נפלת פעם? הרבה פעמים עם אנשים, אני כל פעם נופל עם אנשים מחדש, כי אני מאוד אוהב אנשים ורוצה לאהוב אנשים. ומאוד קשה, זאת אומרת, עובדה שבכל ה-20 שנה האלה אין לי, יש לי בודדים חברים שהצלחתי לצבור מהתעשייה, רוב החברים שלי הם חברים שלפני שהייתי בטלוויזיה. מטאורולוגים מהשירות החיזוי של הצבא? אפילו לפני. מהתיכון? מהתיכון, מהשכונה. איפה גדלת? גדלתי בירושלים. אז
ירושלמי? כן. הייתי ברמת אשכול בירושלים, שהיום הפכה להיות שכונה חרדית. ויש לי שני חברים... כי אין לך מבטא ירושלמי. מה, אני לא אומר מאתיים? לא. אז אני אתחיל עם מאתיים. עזבתי ב-93. תכינה, חמתי אומרת. יש לי מקום מאוד חם לירושלים, ואני מאוד מאוד עצוב על מה שנהיה מירושלים. והלוואי וניר ברקת, ראש עיריית העיר, ראש העיר החדש, יוכל לעשות שם שינוי, כי העיר הזאת גמורה בעיניי, כי אני, זאת עיר היסטורית, עם משמעות אדירה, כן. עם באמת עוצרת נשימה, אבל לגור בה, זה פשוט נורא והיום כיום. אנחנו כולי תקווה שזה ישתפר, כי יש לי פינה מאוד חמה לירושלים. וכמו שאמרתי, שני החברים הכי טובים שלי עד היום, אבי ויסחר, הם ירושלמים, אחד עזב את ירושלים, אחד עדיין... נו, תקור. אז הוא לא ירושלמי, אתה עוד מספח אותו לירושלים? ירושלמי זה אופי. זה עניין של ירושלמי אמיתי, בן כן. אדם, כמו שצריך. ירושלמים הם רגשנים? ירושלים זה עם אחר, זה עם הרבה יותר אמיתי. מה מרגש אותך? מרגש, אני נורא בן אדם שמתרגש נורא מהכל. מרגש אותי כל מה שקשור לאנשים. זאת אומרת, כל מה שקשור לבני אדם מרגש אותי. דברים שקורים להם, דברים בין אנשים. מאוד, מאוד מדבר. אתה עוד מעט תהיה אבא. אבא מחדש. יש לי ילדה בת 17, אבל כן, עוד פעם. זהו. אבא וסבא. אחרי 17 שנים? אתה יכול לדמיין את עצמך עוד פעם, קם בלילה ומחליף חיתולים. בדיוק עכשיו הייתי בבנק, ואבא אמרתי, תגיד לי, זה נכון? אמרת לי, התחיל לצחוק, עשה לי, מה, אתה תקול לחיתולים? זה, אני בטוח שזה יהיה טראומה גדולה וזה יהיה קשה. אין לי ספק, אני לא יכול להגיד לך, לא, בגילי זה שטויות, הכל יהיה על האישה, מה פתאום? זה התחדשות, יש לי ילדה בת 17. נכון, אז לפחות יש לך בייביסיטר. כן, יש לי ילד בן 14, שהוא גם זה, כולם מחכים לזה נורא. מה יבוא עכשיו? עכשיו זה בן. הנה, חשיפה ראשונה איזו אירוע, אני לא מדבר על דרך, אבל אני לא מרגיש שאני בטלוויזיה שאני מדבר איתה בכלל, אז... יש כבר שמות? לא, לא חושבים עוד על שמות. יש בדיחה בבית שאנחנו מריצים, שאנחנו נקרא לו חורף. והילדים, טוב, עכשיו ידעים, הם ידעו שאנחנו... כי סתיו כבר יש, אביב יש. אבל הילדים שאומרים שאם תקרא לו חורף, אנחנו מחרימים אותו, כי בכל מקרה החרימו אותו בבית ספר עם שם כזה. ולאחי יש הולכת להיות בת, אז אנחנו נקרא שלולית, ובכלל יש סמי. או, זה בדיחות של חזאים, בתים של חזאים. לא, זה לא אמיתי, זה סתם... הוא לא חזאי, אבל אתה יודע, תצטרף לחגיגה, אז כבר בשמות קוד זה חורף ושלולית. אבל אתה יודע, אתה לא רק חזאי, אתה מוכר גם כאיש של גאדג'טים. כן, אני